היי מוגזמות. Oh my god. היי מוגזמות. שבוע קשה מאוד עבר על כוחותינו. לא יודעת אם הרגשתם את זה, אבל אפשר להגיד שמרקיורי היה בנסיגה. אפשר גם להגיד שמרקיורי התאבד, ורסיסי השלגן הכלורי שהוא השתמש בהם כדי לסיים את הכל פשוט נשפכו על כולנו. תמיד אמרו לנו להקשיב לאינטואיציות שלנו, ושמתי לב שככל שאני מתבגרת באמת האינטואיציות שלי הולכות ומתחדדות, ואני באמת חושבת, אגב, שזה קטע של רווקות. כאילו כמו נגיד שאצל עיוורים, אז חוש השמיעה נורא נורא מתחדד, אז ככה זה אצל רווקות, כי כאילו כשאת לבד בעולם, כשזה רק את והנוטלה, ואת יודעת שאם תמותי ותתאבדי, אז כאילו ימצאו אותך רק אחרי שבועיים בדירה, כאילו רק בגלל הריח, וזה יוריד את הערך של הדירה, וכאילו בגלל שאת כבר רגילה לחשוב רק על טובתו של בעל הבית, כי הוא כאילו הגבר היחיד היציב בחיים שלך, והפחד מהסיטואציה הזאת הוא באמת מחדד את האינטואיציה שלך לגבי מה יגרום לך להתאבד. והשבוע באמת היה רגע כזה שהאינטואיציה שלי צעקה לא יעל, לא, ואני עדיין התעלמתי ממנה. אני צפיתי בסוף שבוע הקודם ברוב העונות של הסדרה בנות, שזו הסדרה הכי מחרידה ומדכאת עלי אדמות, אבל אני מכירה כל כך הרבה בנות, בכלל אנשים שאני מאוד מאוד מעריכה, שאמרו לי שזו סדרה מדהימה ואני חייבת לצפות בה, ואמרתי כאילו, אוקיי, מה הבעיה שלי? ראיתי כמה פרקים מהעונה הראשונה, והרגשתי שאני לא צריכה לראות את הסדרה הזאת, אוקיי? ולא הקשבתי לעצמי, וצפיתי בחרה הזה, וכל הפאקינג חמש שנות האחרות שלא צפיתי בהם, וזה היה פשוט כאילו, it was a mistake. כאילו זה הסדרה הכי מדכאת עלי אדמות, כאילו זה יותר מדכא מרשימת שינדלר. עכשיו, הנפש שלי כל כך רעועה, שבאמת כאילו בשבילי לצפות במשהו שמדכא אותי, זה פשוט קריס אותי לשבוע של דיכאון, אני לא צוחקת אגב. באמת, הנפש שלי כל כך רעועה, כאילו התואר של מלניה טראמפ מאוניברסיטת ברגן בלזן יותר סוליד ממה שקורה פה. וכשניסיתי לחשוב על זה בסוף שבוע, מה קרה לי בשבוע האחרון, באמת חשבתי על שבוע שעבר, ונזכרתי שבשישי בבוקר, לפני שהתחלתי לצפות בחרה הזה, הייתי מאושרת והלכתי כזה לקניות פה ב-whatever canal ביאליק, והיה שם כזה זמר סודני חמוד, וקניתי לו בקבוק מים, והייתי נורא מאושרת ואופטימית, ואז הלכתי והתחלתי לצפות, וזה פשוט משך את הנשמה שלי למטה, כאילו כמו מנוי למכון כושר. Fuck you, דבר ראשון לכל הבנות שהמליצו לי לצפות בגרלס, אני הולכת לשלוח לכם את כל החשבוניות ממקסיקנה שהזמנתי השבוע כדי לנחם את עצמי. ודבר שני, תקשיבו לאינטואיציות שלכם, בנות, זה המוסר הסקל של השיט הזה. צאו, כשהחיים בזבל אין ברירה אלא לעסוק בזבל. ולכן מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לעבור על מוצרים שאספתי לכם בחודשיים האחרונים, אני חושבת, מוצרים שסיימתי. טוב, אני רוצה שנתחיל עם בוסם, וזה הבוסם הזה של איב סן לוראן, רואים אותו? בלק אופיום של איב סן לוראן. הסברתי לכם כבר בעבר שבאמת אני בן אדם מאוד מאוד רגיש לריחות, כי יש לי מיגרנות. תקשיבו, אני לא יודעת, מי שסובל שם ממיגרנות, אתם בטוח תבינו אותי, מיגרנה זה כמו לגדל תינוק. קמה בבוקר, ואת יודעת שאת צריכה להכיל את המפלצת, שאת צריכה לדאוג שהדבר הזה לא יהיה לו קר מדי, או חם מדי, או שהוא יהיה רעב מדי, או שישב קצת בשמש. מיגרנה זה מחלה של דיוות. מאוד רגישה לריחות, ושמתי לב שהבשמים של YSL, זה לא הבושם הראשון של YSL, איב סן לוראן, סן לוראן, הבנתם את ההיגיון? זה לא הבושם הראשון שלהם שאני מאוד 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 אוהבת. אגב, זה הבלק אופיום הקלאסי, מאז יצאו עוד איזה 700 גרסאות של אותו בושם, נועה, לא יודעת איך אומרים את המילים האלו. הוא מעולה, הוא מאוד מתקתק, אבל מאוד מאוד עמוק. ולא, מה שהתחלתי להגיד על הבשמים של YSL, אם אתם רגישים לריחות, תגשו ותנסו להריח כל בושם של YSL, גם הפריזיאן, שהוא הקלט בושם שלי שאני הכי אוהבת, ובלק אופיום, גם למי שאוהבת ריחות מתוקים, אבל הוא לא מתוק מהסוג הזה שאת כאילו מרגישה כאילו קנית בושם של הלו קיטי. זה יותר מתקתק, אבל מאוד מאוד עמוק ודרמטי, קצת חריף. הוא די יקר, אז it's a splurgy one, it's a תקנו לי מתנה one. אני סיימתי שתיים, לא אחד, כי עם שני טונרים של דוקטור ראושקה. דוקטור ראושקה clarifying toner, אני חושבת שאנחנו דיברנו על המוצר הזה כבר בסביבות אלפי מיליוני סרטונים. אם אתם מכירים את הסרטונים שלי ואתם לא חדשים פה, אתם יודעים שאני swearing by this bitch.
וכי עיקרון אנשים שואלים אותי תמיד מה זה טונר, וזה מצחיק, כי אף אחד לא באמת יודע להסביר מה זה טונר, אבל כל הרעיון של טונר זה אחרי שאת מנקה את הפנים ומורידה מעליהם את כל שכבות ההגנה שלהם. אני תמיד אוהבת אחרי שאני עושה את הניקוי פנים בערב, לשים את הטונר, כי אני מרגישה שהוא מחזיר איזשהו סוג של גם רעננות, הגנה. ממש מרגישה שזה מחזיר איזשהו רעננות והגנה לפנים שלי אחרי שמחקתי אותם עם כל הסקראבים. גם כי האור שלי מאוד מאוד רגיש ונוטה לאדמומיות, אז תמיד שהוא מתחיל להיות מאוד מאוד אדמומי, אני משפריצה עליו את הטונר ואני ממש רואה אותו נרגע. אז זה בהחלט מוצר, זה לכל, לדעתי זה לכל סוגי האור, אבל הוא מאוד מאוד מומלץ לאור רגיש. אני תמיד מרגישה שהוא מאוד מאוד מכיה לי את אור הפנים, ואני צריכה לקנות חדש, that's depressing. הוא עולה בארץ, אני חושבת, בסביבות 180 שקלים, בבית מרקחת הגליל, או בטבע קסטל, וכן, אני צריכה לקנות חדש. This one is, as you can see, over. עוד מוצר שאם אתם לא ממש חדשים בסרטונים שלי, אתם יודעים שהוא אובססיה קטנה ונצחית, זה בלו אורצ'יד, שמן בלו אורצ'יד של קלרינס. שמן הפנים, the best I know. באמת, אני חושבת שאחרי דוקטור אושקה, חברת טיפוח הפנים שאני הכי הכי אוהבת אותה היא קלרינס, ושני המוצרים האהובים עליי זה המוצר הזה שזה השמן פנים הכי טוב. התחלתי להשתמש עכשיו בשמן פנים של בובי בראון. אגב, תצחקו, בובי בראון יש להם מוצרים של טיפוח מאוד מאוד טובים. היה לי קלינזר מושלם שלהם שאני חייבת לקנות, אם הוא לא היה עולה 240 שקלים, כאילו, what the fuck, this is expensive. ויש לי כל כך הרבה בקאפ של דברים, אז אני לא יכולה, כאילו, אני לא יכולה להצדיק לקנות את הקלינזר של בובי בראון, אבל אני כל כך רוצה אותו. anyway, התחלתי להשתמש בשמן שלהם, כי אני מנסה, יש לי בלו אורצ'יד חדש, אבל אני מנסה לא להשתמש בו בחזירות כדי לשמור אותו לכמה שיותר זמן, למרות שאני דפנטלי אקנה אותו שוב, כשהוא ייגמר. אבל התחלתי להשתמש בשמן פנים של בובי בראון, והייתי כל כך כאילו, it's gonna be amazing and it's shit. כל כך שמנוני על הפנים, לא נספג, כאילו רצתי להתקלח אחרי ששמתי אותו, וזה לא אמור להיות ככה, אוקיי? השמן הזה של קלרינס, שוב, דיברתי עליו, אני חושבת כל כך הרבה פעמים, אבל אני מרגישה, I feel the need to preach it, כי אני כל כך מאמינה במוצר הזה. אנשים בדרך כלל מפחדים משמן, בעיקר אנשים שיש להם אור מעורב או אור שמנוני. לי יש אור מעורב, שמנוני, I don't know, זה בא והולך. ותקשיבו, השמן הזה קסום, לא רק שהוא נכנס לאור שלכם והופך אותו לפלמפי, נספג, הוא לא שמנוני. מכירים את הנערות אינסטגרם בלתי נסבלות האלה, שכאילו יש להם את התמונות האלה עם הגבות פאה ענקיות ואור פלמפי כזה? אז ככה אני תמיד בלי הגבות. כיף להשתמש בו, יש לו את הטיפטיפית הזאת, וזה פשוט מרגיש שיש לו ריח של ספא. פשוט המוצר הכי כיפי לשימוש והכי עובד עלי אדמות, והתוצאות הן מיידיות עם המוצר הזה. מוצר שגם דיברנו עליו בעבר, ואני יודעת שתתפלו, אבל רק עכשיו סיימתי אותו, זה המוצר הזה. שזה השמפו של לוריאל פרופשיונל, ויטמינו קולר סופט קלנזר, שזה שמפו לשיער צבוע. אגב, הצבע שלו הוא סגול, אבל בשום מקום שקראתי עליו לא היה כתוב שהוא מיועד במיוחד לשיער בלונדיני, אלא לשיער צבוע באופן כללי. לא פגשתי אף שמפו שעושה את השיער כל כך חלק, כל כך פלאפי. אתם מכירים את התחושה של אחרי שאתם שמים אמבולות בשיער, ולשיער יש מגע כזה של, כמו ששיער של ברבי נראה, שיער של ברבי אף פעם לא נעים, אבל אתם מכירים ששיער של ברבי נראה כזה כמו זנב של סוספוני? אז זו התחושה שיש לך בשיער אחרי שאת משתמשת בדבר הזה. הוא כן עולה יותר מ-100 שקלים ואפשר לקנות אותו רק בחנויות של לוריאל פרופשיונל. כאילו יש משהו בשמפו שעולה יותר מ-100 שקלים שמרגיש כאילו rude. That's fucking rude. אגב, לכמה מכם היו כל מיני הערות וביקורות לגבי פינת הבישול שלי משבוע שעבר? בואו, כולנו יודעים שכשסגרתי את המצלמה לקחתי את הבורגול הזה והטחתי עליו צ'דר, אבל whatever, העיקר הכוונה. הבנתי כאילו למה אנשים מעבירים ביקורת. נגיד כשאמרו לי שלא מאמינים שאני מערבבת את היטריות אודון עם היטריות ביצים בשביל לעשות נודלס, טענה שהיטריות אודון זה למרק. תראו את היטריות אוביס האלה. נראה לכם שהיטריות האלה למרק? היטריות הדאבות האלה קלירלי נועדו שישרו אותה במרינדה של שומן, אבז ונוטלה, אז בואו. חוץ מזה, כאילו, אל תיקחו את זה כל כך קשה, אתם צריכים לזכור שאני באמת נצר לשושלת ענפה של בישול אשכנזי. אצלנו הגישה זה כאילו לא משנה מה יצא לך בתבשיל, whatever, אפשר לשים על זה קטשופ. אוקיי, לפני שאני אעבור לכמה מוצרי איפור, אני רוצה לדבר על שני קלנזרים שסיימתי. אחד זה המוצר הזה, הקלנזר של אבן, Gentle Gel Cleanser.
והשני של דרמלוג'יקה, אולטרה קומינג קלנזר. הם מוצרים שמיועדים, הם קלנזרים לפנים שמיועדים לאור הדין, שזה מעולה בשבילי, כי השלב הזה של הניקוי של הפנים, זה באמת, חוץ מפילינג, אם אתם עושות פילינג, השלב של הניקוי של הפנים, זה השלב באמת שבו את מקרצפת את האור שלך ומסירה ממנו את כל ההגנות שלו, וקלנזרים עדינים זה דבר שכעיקרון בן אדם כמוני שיש לו אור מאוד מאוד עדין רוצה, אבל יש להם גם בעיה שהם לפעמים קצת פחות מדי אקטיביים וקצת עדינים מדי, ואת מרגישה שהם לא מספיק מנקים את הפנים. למשל, הג'ל הזה של דרמלוג'יקה, ודרמלוג'יקה זו חברה שאנחנו אוהבים, זו חברה טבעית, זו חברה שאנחנו, שיש לה מוצרים מאוד מאוד אפקטיביים בדרך כלל. הג'ל הזה just did nothing for me, okay? It just did nothing. הוא לא מסיר איפור, הוא גם לא אמור, הוא גם לא מתיימר להסיר איפור, ואל תנסו להסיר איתו איפור. אבל גם אחרי שמסירים את האיפור ומנקים את הפנים, אני לא יודעת, התחושה המיידית, גם דבר ראשון צריך המון המון חומר כדי בכלל לחסות את כל הפנים, וגם ישר אחרי ששוטפים, התחושה היא מאוד מאוד יבשה על הפנים, ויבשה בצורה מוזרה, מין יבשה פלסטית, כאילו יש מין שכבת פלסטיק על הפנים, אני לא יודעת אם יש לי מוצר מקולקל או שזה האפקט. מוצר של אבן, חוץ מזה שזה מאוד מצחיק, זה אמור להיות ג'ל, אבל החומר עצמו קצת יותר, לא יודעת אם לקרוא לו חלבי, הוא לא ממש ג'ל. הוא כן מסיר, אגב, איפור, והוא מסיר גם איפור לא רע. הרגשתי שהוא מאוד מאוד נעים על הפנים, לא הרגשתי שהוא מנקה מאוד את הפנים. הוא הסיר את האיפור טוב, אבל אחר כך הפנים נשארו עדיין שמנויות ודביקות. הוא נשאר הכאבי פנטום של האיפור. או וואו, זה הדבר הכי מקצועי שאי פעם אמרתי. אגב, כרגע אני משתמשת בקלנזר שאני מאוד אוהבת, של אמורה ויטה, שזו חברה הונגרית, ואני בהשכלה שלי מהונגריה, קיבלתי אותו, שלחה לי אותו בחורה מבוטיק, יש בוטיק קוסמטיקה בדיזינגוף שנקרא קיסו לדעתי, והם מוכרים כל מיני מוצרים, בין המוצרים שלהם זה אמורוויצה, לוגו של אמורוויצה נראה כמו אחת מהמראות הטרנדיות שאתם יכולות לראות היום בפינטרס, שזה כזה מראה עגולה ומסביב יש קש וכזה עץ מאוד מאוד יפה. anyway, אני משתמשת בקלנזר הזה בשבועות האחרונים, אני לא יודעת אם זה מה שקיבלתי, זה סוג של דוגמית, אבל זה אחלה קלנזר, אני מאוד מאוד אוהבת להקציף אותו, והוא משאיר את הפנים מאוד מאוד נעימות ופלמפיות. אנחנו נעבור עכשיו לאיפור, אין לנו הרבה איפור, אבל יש לנו כמה דברים קריטיים. דבר ראשון, המוצר הזה. הצללית הזאת של בורז'ואה. לא יודעת אם כבר אמרתי לכם, אבל אני כל כך הרבה יותר אוהבת צלליות בודדות, מאשר פלטות של צלליות. אני מרגישה שפלטות של צלליות זה פשוט בזבוז כסף. אנחנו אף פעם לא משתמשים בכל החרא הזה. תמיד את לוקחת את הפלטה ומשתמשת גג בשלוש צלליות, וזה סותם לך את כל המגירה. ואני תמיד מרגישה שכשיש לי צללית בודדה שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, אני פשוט תוכנת אותה עד הסוף. וזה היה המקרה עם הצללית הזאת. צללית מדהימה, היא נקראת, אני ארשום לכם את זה למטה, כי אין סיכוי שאני מצליחה להגיד את השם שלה. אימאוונטה 04, זה יהיה רשום למטה, גוון מושלם, מושלם, אוקיי? זה סוג של ורדרד ניודי. הדבר היחיד שמפריע לי בצלית הזאת של בורז'ואה, שזה מותג שאני בדרך כלל מאוד מאוד אוהבת אותו, וזה מפריע לי ברמה של תביעה ייצוגית, זה שפשוט אחרי כמה לטיפות גיליתי שבתחתית, עכשיו זה לא בדיוק תחתית, רגע, אני חייבת להראות לכם את זה. ששימו לב, אתם רואים את הרשת הזאת שמתחבאת בתוך הצללית? אז זה לא ממש למטה, זה כאילו ממש למעלה, אוקיי? ככה שיש לכם בעצם שכבה מאוד דקה של צללית, ומתחת הכל חסום במין, לא יודעת, ופל, או שיש צללית בחרה הזה, כי כל התבנית הזאת מלאה בפנקק המוזר הזה, בופל מחורבן הזה בטבלת אקסל הזאת, ואתם פשוט כאילו אין פה כמעט חומר, וגם אי אפשר להוציא את מה שיש בצדדים, וזה כאילו התייבש גם. What the fuck? הייתי קונה את הצללית הזאת כאילו for sure, כי הצבע שלה מושלם, אבל זה כל כך רוד מה שקורה פה, זה כאילו חצי מהפן הזה, זה פשוט הדבר הזה, אוקיי? ואין כמעט חומר. אוקיי. סיימתי שלוש מסקרות, מסקרה אחת וונדרפול של רימל לונדון, שאני חושבת שאם אתם מסתכלים על תמיד מתחת לסרטונים אני כותבת במה אני מאופרת, המסקרה הזאת כמעט תמיד הייתה בחודשים האחרונים,
מסקרה מושלמת, דפנטלי הולכת לקנות אותה שוב. וונדרפול של רימי לונדון, ריסים מפוצצים, עבים, ארוכים, כל מה שאתם רוצים מריסים, אם אתם אוהבים דרמה, זו המסקרה הזאת. המסקרה השנייה, מיס מנגה מגה ווליום של לוריאל, אחלה מסקרה, גם נותנת המון ווליום, קצת פחות דרמטית מהוונדרפול של רימל. גזרת המסקרה שהיא לא במחיר דרגסטור, סמשבוקס, פול אקספוז'ר, גם אחלה מסקרה, תראו את המברשת שלה. אני חולה על מברשות גדולות כאלה. מסקרה שיש לה אפקט מאוד מאוד עוצמתי וממלא לריסים, אבל לא משהו שאי אפשר להשתמש במקומו בוונדרפול של רימל או במיס מנגה. לא במיס מנגה, הוונדרפול. אם אתם רוצים אפקט ממש ממש עוצמתי שייתן לכם הסמשבוקס, לכו על הרימל. אני לא הייתי אומרת שזה דיופ, אבל זה דפנטלי ייתן לכם את אותו אפקט דרמטי. וזהו, סיימנו. לולו רוצה את אמא שלו, רוצה להתבדר, אז אני אלך עכשיו. ביי.